משהו שהוא לא סביר, בית המשפט העליון יאמר. נקווה, אני רוצה לצרף פה את מתן פלג, מתנועה ששוב עלתה לחדשות בימים האחרונים, אם תרצו, המאבק עם שוברים שתיקה, זה הכל התחיל בגללם או בזכותם, תלוי איך מסתכלים על זה. מתן פלג הוא המנכ״ל, נכון? של אם תרצו. כן, תודה רבה. אתה רוצה משהו להתייחס לנושא שמיד אנחנו נגיע לשוברים שתיקה, אבל אולי משהו להוסיף לדיון שניהלנו עכשיו, על, נגיד, נקרא לזה כך, זכויות האדם של הצוברי דומה? אם הם עשו את הפשע שמיוחס להם, אז בוודאי שהם צריכים לקבל כל עונש ראוי. אין פה בכלל שאלה. וכדי להגיע לאמת צריך לעשות את הכל, כל מה שאפשר ואת כל מה שמותר. כן, אבל אם אני מבין את הסדר הנכון, בכל זאת אדם שמגיע למתקן חקירות, הוא עדיין חשוד, זה עדיין לא ברור שהוא עשה את זה, כן, אז לכן יש לו זכויות, נכון חגי, אתה? זה נכון, זה נכון, ויש זכויות של נאשם, ויש זכויות של חשוד, וצריך להקפיד בהן, אם כי כאשר זה מגיע לביטחון, וכאשר מדובר בפצצות מתקתקות מסוגים שונים, ערביות ויהודיות, אז נוקטים את התהליכים שצריכים לנקוט אותם על מנת להוציא את הראיות החוצה, ובואו לא נשכח שאירוע דומה עד היום, לא נחשף. איש אינו יודע. לא פוענח. לא פוענח. יש במקלות, אומנם השר יעלון אמר שאנחנו יודעים מי עשה. לא, השב"כ גם פרסם בהודעה שיש התקדמות מסוימת. הכל כפוף לצד. אני מקווה שההודעה הזו יש בה משהו, ונצטרך לחכות. בסדר, נעבור עכשיו באמת לנושא שלשמוע בעיקר, ביקשנו את מתן פלג, שוברים שתיקה, אולי שתי ההתבטאויות הטריות בנושא הזה, מצד האלוף במילה מירם לוין, ויאיר לפיד. צהל נשלח על ידי המדינה לפרונט של לשלוט ולנהל את הכיבוש על הפלסטינים. משימה קשה ומורכבת שבטבעה היא משחיתה והיא מסאבת. כדי לשמור על המוסר שלו, הוא חייב את הביקורת הזאת. ביקורת היא דבר מבורך. מותר לבקר, אסור לשקר. ללכת לאירופה, לצאת החוצה, זה כבר הכפשה. רוצים לקיים דיון פה במדינת ישראל על ערכי צה"ל, חשוב מהם כמותו. תראה מתן, אנחנו נמצאים כבר שבוע אחרי התלקחות הסערה, כבר אתה יכול לעשות את מאזן הרווח וההפסד, אולי עצם העובדה שאלוף מאותר כמו אמירם לוין מתייצב כסנגור של שוברים שתיקה, אומרת שאתם אולי פעלתם כבומרנג נגד עצמכם. תראה, אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על המסע הציבורי שיצאנו אליו, אז המסע הציבורי הצליח באופן מוחלט, לדעתי באופן טוטלי, כי הצלחנו להגביר את הווליום ולסב את תשומת ליבו של הציבור באחת הבעיות המשמעותיות ביותר בעיניי בחברה הישראלית, והיא שמדינות זרות מאמנות ארגונים שעושים דה-לגיטימציה לחיילי צה"ל, קוראים להם פושעים ורוצחים בארץ ובעולם. הסבנו את תשומת ליבו של כל התקשורת, וזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. אולי הסרטון הזה, בכל זאת שעכשיו אנחנו רואים אותו ככה ברקע, הוא היה בוטה מדי. הגזמתם, ובסוף באמת זה כתוצאה מכך גם הפסדתם נקודות, שצברתם בתחילת השבוע שעבר. אני חושב פה שני דברים. קודם כל, אל תשכח שהסרטון הזה הוא אחרי דוח, שקראנו לו דוח השתולים, שדיבר על 20 ארגונים. אני חושב שהסרטון אפילו הוא עדין, לעומת הדברים שאותם אנשים... כלומר, אם אחר היית צריך לשקול מחדש, להעלות את הסרטון הזה כמו שהוא או לא, היית מעלה אותו מחדש? כן. עם דקירת הסכין, עם הניואנסים, הדרשטירמרים שנמצאים ברקע של זה? לא, אני חושב שזה קצת אובר מה שאתה אומר. אני חושב דבר כזה, קודם כל לגבי הסתה, אז מי שקורא לחיילים שלנו רוצחים הוא המסית. אני לא רוצה לדבר גבוהה גבוהה. תראה מה קורה ביהודה ושומרון, חיילי צה"ל מסתובבים עם כל מיני מסכות על הפנים כי הם מפחדים ממצלמות של בצלם שרודפים אחריהם. יש לנו פה, אנחנו מצבים בפני בעיה חמורה מאוד, וחיילים שלנו עומדים בפני סכנה כשהם נמצאים בחברון וכשהם נמצאים ביהודה ושומרון. הסרט הזה בעיניי מאוד מזכיר את הסיפור על הילד בבית כנסת שלא ידע להתפלל ולא ידע להסב את תשומת ליבו של הציבור, אז הוא שרק ומשרוקית בכל הכוח. אנחנו בגלל הסרטון הזה הגענו למצב שמעל 27 אלף איש חתמו על העצומה שלנו שלמעשה תומכת בחוק השתולים. אנחנו רואים את הסקרים, מדדים מספריים ממש,
ש-67% מהציבור רוצה להוציא את שוברים שתיקה מהחוק. למה? כי הבעיה היא... חגי, אני אוסיף משהו. תראה, דיברנו קודם על מקרי דומה, ושם, אתה יודע, מזכרים לפעמים כל מיני שמות של ארגונים קיצוניים, כמו להבה, שלא יודע אם קשור ישיבות או לא, אבל... ויש הסתייגות נרחבת ממנו גם בימין. למה בשמאל צריכים להביע סולידריות עם שוברים שתיקה? כל צד במחנה הפוליטי צריך אולי להסתייג מהגופים מהסוג הזה שמפריעים לו בסופו של דבר. תראה, אני הקשבתי לדברי לפיד, לדוגמה כאן. מה הוא אומר? לבקר מותר, אסור לשגר. אבל שוברים שתיקה... לשקר, הוא אמר, כלומר, הם תופלים עלילות, כך הבנתי, כן. אז קודם כל אני רוצה לומר, יש מעט מאוד מקרים, אם הבנתי נכון, וזה נבדק, ששוברים שתיקה לא דייקו באינפורמציה שלהם. הם מביאים אינפורמציה נכונה לדאבון הלב. עכשיו, יש מי שבא ואומר, יש לכם אינפורמציה כזו? על מעשים בלתי... אני לא רוצה לקטוע אותך, אני אמר לך. אתה תגיד אחר... תראה כמה שעוד דין, תראה. יש מעשים שלא יעשו, אתם רוצים להפסיק אותם? תתלוננו איפה שמתלוננים פה בארץ הזו. אל תצאו החוצה. זה כל הבעיה שלך איתם? אתם גם שמתם את שוברים שתיקה בכך ש-BDS מממן אותם. אפילו את זה אמרתם. ואין זה נכון. נכון שמדינות... כאלו ואחרות, ונכון שארגונים כאלה ואחרים מממנים אותם, אבל אלה מממנים גם את עמותות הימין. חוד האירופי. ואנחנו אף פעם לא באנו ואמרנו שזה אסור להם, ושצריך להוציא אותם אל מחוץ לחוק. רגע, אבל חשוב לדייק פה בכמה דברים. קודם כל, האיחוד האירופי שעוסק בסימון מוצרים ישראלים, גוף שיש לו, לא מדינה אחת, 20 מדינות, מה יש לו לממן את בצלם ושוברים שתיקה במדינה כל כך קטנה כמו ישראל? אם לאיחוד האירופי יש בעיה עם מדיניות של ישראל... אתה מכריז מלחמה עכשיו על השוק האירופי? לא, אני... אתה תקבל מזה גיבוי ממשלה על מלחמה על השוק האירופי? ראשית, אני לא גוף ממשלתי, אני ראש של תנועת סטודנטים, של אנשים שאכפת להם מדינת ישראל ושאכפת להם הדמוקרטיה. אני עשיתי תואר ראשון במדעי המדינה, וכבר ביום הראשון למדתי שמעורבות... כן, של דמוקרטיה, בענייני הפנימיים של מדינה דמוקרטיה אחרת, היא דבר שהוא בלתי דמוקרטי. עכשיו, שוב, אין למשל ערך ראש הממשלה הולך ל... אבל זה לא אותו דבר. אבל זה למען... זה לא אותו דבר. אנחנו שם למען משהו ישראלי. מה אכפת לשוודים או לדנים? גם הם עוסקים בעניין ישראלי. היהודים והפלסטינים... הם עוסקים בעניין ישראלי לחלוטין, קוראים לו. אבל כשמתערבת פה, היא לא דואגת לשוודיה. היא לא דואגת לשוודיה. אם לממשלה, ממשלת בריטניה, יש בעיה עם המדיניות שלנו, שתדבר עם שר החוץ, למה היא צריכה להפעיל סוכני שינוי בתוך חברה ישראלית? אבל אתה לא מבין שהם דיברו גם עם שר חוץ, גם עם שר ביטחון, שום דבר לא עזר, אז הם יצאו החוצה. ואני לא כל כך נלהב מהיציאה שלהם החוצה. אני מוכרח פה בקטע מסוים. מה זה שום דבר לא עזר? האם לפגוע בחפים מפשע? לא, אבל צהל לא ממהר לחקור תלונות שמועברות אליו. כל כך הרבה אנשים פה נשפטו. לא הרבה, מעטים נשפטו לצהל. אולי גם היו לא הרבה מקרים. במקרי קיצון, כאשר כל התקשורת הראתה תמונות, וזה נראה היה שזה בלתי ניתן. גם חשוב לדבר, אתה דיברת על גופי BDS. קודם כל, אותה קרן פלסטינית שכולם מדברים עליה, שנמצאת ברמלה ומשם מנהלת הכספים, היא גם קרן שתומכת לארגוני חרם על ישראל באופן מוחלט. זה בכלל אפילו לא שאלה. זה ידוע, אוקיי? ושוב, אני רוצה... גם לשוברים שתיקה. לא במישרין לשוברים שתיקה. הם מממנים את שוברים שתיקה. איש לא הוכיח ששוברים שתיקה קיבלו מימון ישיר מ-BDS. מקרן פלסטינית, לא מ-BDS, אני לא מדבר על BDS. אני מדבר על גופים שמממנים גם תנועות של BDS, וזה כן, נכון? אני רוצה לומר משהו מאוד מאוד חשוב, כי נגעת בעדויות של שוברים שתיקה. אני הייתי בהרבה הרצאות של שוברים שתיקה, בעיניי זה דבר שמקצועי להגיע ולראות. ואיך אומרים, הסתכלתי בלבן של העין של כל אדם שדיבר, והרגשתי שהוא מדבר מדם ליבו, וזה האמת שהוא חווה. הבעיה שלי היא קודם כל עם הסלקטיביות. אתה ואני יכולים עכשיו לעבור בגן שעשועים, כל אחד יחווה את החוויה האחרת. אם אתה אוסף במתכוון רק עדויות של חוויות שליליות, ועם זה אתה יוצר שקר אחד גדול, מהמון המון כאילו אמיתות קטנות, אתה למעשה משקר. אתה הולך לעולם ומספר שצהל עובר על החוק הבינלאומי. אתה מספר שצהל מבצע פשעים קולקטיביים על אזרחים ישראלים, על אזרחים פלסטינים, סליחה.
תראה, הדבר הזה פוגע בכל אחד מאיתנו. תגיד לי, את בצלם הייתם רוצים, את בצלם הייתם רוצים להוציא מחוץ לחוק? אני חושב שיועץ משפטי לממשלה לפחות צריך לבדוק מה קורה בצלם. מה אתה אומר? אם יש, מה אתה אומר, חגג? בצלם צריך להוציא גם אותם אל מחוץ לחוק? יש לי גבול, איזה גבול, אתה סותם את הפיות אחר כך גם של מרץ. אני חושב שגם בשובים שתקרא לא הונחה הצעה להוציא אותם מחוץ לחוק, אלא רק לחשוף את מקורות המימון שלהם. אז יכול להיות שנקבעו, ינבלו מעליהם, אבל באמת אין פה צעד של הצעה להוצאה אל מחוץ לחוק, אלא אם כן... יש, וגם בחוק השתולים מדבר על זה. חוק השתולים מדבר על זה. חוק השתולים מדבר על זה, וגם למה? כי יש פה פעילות. אין התייצבות בכלל. חוק השתולים... אין התייצבות ימנית אוטומטית לצד כל מה שאיש ימין עושה, כלומר, מותר לא להגיד ככה. לא חייבים להשאיר קו. הציע את זה חבר כנסת נכבד, זה עוד יבוא לוועדת שרים. 17 חברי כנסת חתמו. לא, זה לא משנה. יבוא לוועדת שרים. 61 קולות. הכל שפיט. בוא, לאט לאט, אני מקווה שזה לא ילך לשם. אני רוצה להגיד, באמת, ככה, אחד, לשיטתכם עשיתם קמפיין מוצלח. צר לי שהצלחתם, אבל הצלחתם. אתה לא רוצה שאזרחי ישראל ידעו מהמעורבות הזרה? מהעוצמה שיש פה לארגונים כאלה קטנים? בכל מה שקשור... מיעוט זניח בחברה הישראלית. בניסיון להזיז החוצה ולפגוע בחופש הביטוי ובחופש הביקורת. אני מודאג. אני מודאג. ואני מקווה מאוד, אני מקווה מאוד... חופש הביטוי... שהמגמה הזו לא תימשך גם כלפי חוגי ימין שהם לגיטימיים. אתה מסכים את זה? אני צריך להציג את זה. על מי התנפלו בשבוע שעבר, אבל ערוץ 20 לא התנפלו על ערוצים אחרים, שהוא נקרא ערוץ ימני. ומה הוא עשה בסך הכל? פרסם איזשהו פוסט מחאה נגד הנשיא ריבלין, פוסט, אני אוהב את ריבלין, ואני כועס על אלה שכעסו על הפוסט הזה, כי זה ביקורת לגיטימית. אני על זה יכול לומר, שלפי דעתי הרגישות כלפי ערוץ 20 הייתה גבוהה מדי. גם בארץ יש טור יומי, לא כתוב מי האיש שכתב אותו. לא הכי באמת, כן. ונכתבים שם דברים מאוד מאוד קשים, זה הופך את עיתון הארץ לעיתון לא לגיטימי. אני חושב שהייתה פה רגישות יתר, ואני בוודאי מהאנשים שאוהבים את רובי ריבלין, שכיהנתי איתו פה בכנסת, היינו מאוד מיודדים למרות שהיינו משני צידי המתרס, כי הוא איש הגון, ואני חושב שהוא גם נשיא טוב, אבל... אבל, ואני חושב שבאיזשהו מקום רגישות היתר לא מועילה לו, ולא מועילה לעניין. טוב, אז אנחנו מסכימים על משהו. אני פה בעניין זה לא רוצה לעלות על המוקד את הרוח. אגב, את הביקורת כלפיו הסכמת איתה? על זה שהוא הופיע באותו עולם? לא, ולמה לא הסכמתי? הנה תראה, השבוע רובי ריבלין עלה להרצאה, אני חושב באוניברסיטה חיפה, אבל אני לא בטוח, בפני סטודנטים, ואמר, כשאני עליתי לבמה, דגל ישראל היה תלוי. הסיפור היה שהוא הסכים להופיע כשדגל ישראל איננו. אז אם כשהוא עלה לבמה דגל ישראל היה תלוי, אז ראשית, הטענה היא לא טענה. אחר כך הייתה טענה אחרת, בקשר לעצם ההשתתפות ביחד עם שוברים שתיקה. אני רוצה לברך אותו על כך שהוא לא עוסק בצנזורה. הוא הוזמן על ידי עיתון הארץ. עיתון לגיטימי, חשוב בישראל. אם ארגון להווה היה להשתתף שם בכנס הזה? אני לא חושב שהוא היה צריך להחרים. זה גם לא היה רק של עיתון הארץ, זה גם היה... זה לא עניין של נשיא מדינה לייצר צנזורה על סדר יום של כינוס. זה גם היה... ולא זה ולא זה, ואתה יודע כמה אני אוהב את להווה. הבעיה עם ריבלין הייתה יותר החלק הראשון של הביקור שלו, הדברים שהוא כתב בוושינגטון פוסט, וחרי זה בשיחה עם אובמה. נכון. ואז פרקו עליו את הזעם בגלל ההופעה הזאת בארץ. כן, נכון. ואז לקחו את האירוע הספציפי הזה, אני בכל זאת מציע לו לעשות איזה סוג של חשבון נפש, חומרים להתנהל באופן יותר. יותר קונצנזוס, זה מהות תפקידה, הוא צריך לפייס פה, לא להיות סיבה למחלוקת חדשה. כן, התסכול עליו היה מאוד אותנטי. אבל התסכול עליו היה מאוד אותנטי, למה? כי אנשים בחברה הישראלית אומרים, רגע, כשנשיא מדינת היהודים, נשיא מדינת ישראל, הולך למקום של אכסניה, שבה משתתפים ארגונים כמו בצלם, ושוברים שתיקה, ולמעשה, אותם ארגונים יכולים לבוא ולומר, אנחנו ציונים, אנחנו אוהבים את ישראל, ישראל היא מדינת אפרטהייד שעושה טיהור אתני, אבל הנה נשיא המדינה חיבק אותנו. זה לא היה כנס ארגוני. חגי, אנחנו קוראים לסיום. זה לא היה כנס של ארגוני שמאל, זה היה כנס של העם. עוד נושא אחד בקצרה שעל סדר יומנו, לא קשור לכל הנושאים שדיברנו בהם עד עכשיו, סילבן שלום. אני מודה שאני פה, איך אומרים, מרגיש עובד עצות. לא יודע... איזה עצה לצאת. מצד אחד ודאי אסור לכבוש תלונות נגד פוליטיקאים מטרידים.
מצד שני אולי בכל זאת מתנפלים עליו פה כולם. חשבתי, אתה יודע, אולי הדרך לצאת מזה היא לעשות איזה תקנות חדשות גבי מגע של גברים ונשים בשירות הציבורי הבכיר, כן? אולי קצת לאמץ את דיני הייחוד, אתה יודע, ביהדות, שגבר לא נמצא עם אישה וכשאף אחד אחר לא נמצא שם. זה קורה במשרדים, תגיד, זה קורה בכל משרד, אנשים מפחדים להיות בארבע עיניים עם אישה. עכשיו, הדלת נשארת פתוחה, הדלת נשארת פתוחה. זה גם לא טוב, אנשים חוששים להיכנס למעלית עם אישה. זה מצב שהוא גם נורמל טוב. אבל יחד עם זה, יש חוק, והחוק הוא בסדר. הוא חוק שחוקק, למיטב זיכרוני, בשנת 98, על ידי חברת הכנסת דאז, יעל דיין וחברות נוספות, והחוק הזה מכיל בתוכו די הרבה רמזים וקריטריונים לזה. אני רוצה לומר כאן, התוכנית הזו שלנו היא תוכנית שמופיעה במהלך כל השבוע. וכשאני רוצה להתנבא שבסוף השבוע הזה, השר שלום כבר יהיה אחרי שהוא ישעה את עצמו, ולא מפני שאני מטיל בו אשם, אלא מפני שההצטברות של העדויות היא כזו שזה קשה מאוד להמשיך ולתפקד כשר במדינת ישראל. מתן פלג, תודה רבה לשניכם, נתראה בשבוע הבא, חדשות טובות ככל האפשר, וגם שירד גשם בעזרת השם בצפון, יבש שם. אמן.